ברוכים הבאים לחלק 2! כן! עוד פעם פייסבוק החליטו להיות יותר צדיקים מהאפיפיור, מה זה נקרא. כן. זכויות אדם זה שיט, אבל ג'ימי הנדריקס... זו רק הוכחה שכן שמעו את המוזיקה. כן, הוכחה טובה. טוב, אני מחבר. הלאגים האמצעיים. בעצם חיברתי אחד לשני. עכשיו אני אחבר אותם לבודי. נותן פה איזה הלחמונת. אוקיי? ואת זה אמרת, אני אחבר לגראונד, כלומר בגלל שאנחנו לא יושבים על הפחית שחתכנו. אוקיי? עכשיו, שני אלה, נחדש, נחתוך את שני ככה, נדרו קצת ניוז. גם את זה אנחנו צריכים לחבר בדיוק כמו שאתה הולך לקבל, אתה הולך לבצע את הפיזומטר טאון, צריכים לחבר אותו לעצמו פה, בדיוק כמו הפוטנציומטר המקורי, שהיה נראה ככה, אוקיי? בוא ניתן אותה על חמה הזו גם. ואת הקבל ללאג האמצעי. אוקיי? אני נראה את שני אלה. דיל, חתיכת דיל. The blues has got me. זהו, זה אחד. Misery and pain. זה המזרחית שלהם, חבר'ה. המזרחית שלהם. זה המזרחית שלהם. ג'ימון, I need a helping hand. ג'ימון, שמעת? זה שיר עליי. אתה צריך להיזהר, למה יכולים להישמע רע, אני יודע, אבל אני באמת צריך אם אמרתי לזה. תעזור לי, שימי. צריך לעזור אם אמרתי שלך? לא, אני אמרתי שאני צריך לתקן את הביינדים, שימי. אתה מתחנן? מה מתחנן? אני מבקש יפה. אני יכול לפקוד עליך אם אני רוצה, אבל לא בא לי. אתה לא זרקת את ימי הצבא שלך מאחור. משהו, רואים, לא? אין נחש, סולו גיטרה. ידעתי. איך ידעתי שיש לו סולו גיטרה? אין, אני אגיד לך, זה יכולת. אתה רואה איפה שאני אגיד. איש שמזהה מתי הולך להגיע סולו גיטרה. תושיב אותו בדוכן, בשוק. אתה נותן לו 5 שקל כדי שאחזיר את הסולו גיטרה הבא. עכשיו... בעוד 47 דקות, מכיוון צפון, 45,
47 מעלות. שמעון תזמן סולו גיטרה בשיר אשר ז'נרו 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 פאנק בלוז קליל. אתה יודע איך מאיר אל קרא אגב לבלוז? הוא קרא לבלוז? נתן לזה שם בעברית. נו. סוכטו. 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 אמר, לא קוסוכטו, סוכטו. אמר, בלוז זה סוכטו. אתה כאילו, אתה מוכה על כל הדברים שאתה אומר עליהם סוכטו. הלכה לי, באה לי, ברכה לי, בגדה בי, הלכה עם גדה, זה בלוז. אז הוא אמר, חייבים למצוא מילה בעברית זה בלוז. הוא אמר, סוכטו. מעניין למה זה לא תפס. טוב, זה אחד הדברים שלא תפסו, הרבה דברים שהוא כן אמר וכן עשה כן תפסו, אתה יודע. מה למשל? או, באמת. תן איזה דוגמה. אתה לא רוצה לחשוף את הבורות שלך בענייני מאיר אריאל. כן, דוגמה שתיים. במיוחד לא בפניי, אתה יודע, אני נחשב לדוקטור. ביי, בסדר. עושים דוקטורט על מאיר אריאל. כן, סליחה, איריס שלא נקבל פה איזה קביעה חסרה לי. ואז כל מה שנשאר לנו זה למקם אותו ולחבר את הגראונד שלו. נראה כמו הרגעים האלה בתפילה שאתה עומד משהו הולך לקרות. קודם כל בוא נראה שהפיצול עובד. So long goodbye everybody, שימון. מכון נפרד מהחיים. שומע אותו? ניקח את הפיכה הזאת שבאנו לגראונד, ליצור פיצוי על הפחית העבודה. נראה אותה לגראונד פה. All my friends just took me down, שימון. They didn't help me with the Martin binding. אני רוצה לכתוב סוכטו משלי עכשיו, כן. סוכטו משלך. להקת מחווה לג'ימי הנדריקס והסוכטו. אבי הנדריקס והסוכטוס. סוכטו אקספיריאנס, אתה יודע. סוכטו אקספיריאנס. איריס, תראי, תמיד שרוצים להלחים, עושים קודם כל הכנה. מפוצצים את החוט בבדיל משלו, שמים על האלמנט שצריך להלחים עליו. שים עליו איזה אי קטן של גדיל. סרבן. עוזר. פונקציה של חום. וואו, ממש חליק לך. כן, נשאב אותו. תראה, יש לנו שורם סיל. למרות שהמקרה שלו נראה לי שאפשר להוציא אותו אפילו עם... זהו, הוא יצא. מה שהיה חלקלק, כמו טפלון כזה. נראה לנו סרבן. לא, בסדר. יפה. את זה אני שם עליו. זהו. שם יפה. צחתי אותו. חזק. יפה, עכשיו אנחנו ברגע האמת, חברים. רוצים לראות אם זה עובד. הגיע הזמן. כן. אתה רואה? הגיע הזמן. אני פה עובד, קורא את העיניים, זה אומר, הגיע הזמן. מה אתה עשית? חיכיתי לך. אה, חיכית. לחכות זה יותר קשה, אתה צודק. זה קשה? במיוחד ישראלים, לא אוהבים לחכות. טוב, חבר'ה, בואו נראה. That's why I'm not going to...
סינגלים? לשמוע את זה מלס פול. לשמוע את הסאונד של הסינגלים זה מלס פול. כי הוא לא קשור. למה? תזכיר. לא חושב שזה אובייס, אבל אתה צודק, זה לא אובייס. הנה, יש לנו סאונד נק מגניב, אוקיי? שימי את הדרייב. הגיטרה שלי עוברת ל-0.15 מחר בבוקר, אין שאלה בכלל. זה מגניב. אני הולך לשבור סטים, כאילו, לא, לא, לא יקרה יותר, זהו. אחרי שסיימנו להתקין עליה, ואבי נתן פה הופעה של 200 שנה, של ג'ימי הנדריקס, ומיטב ליטב. אני מקווה שזה היה סביר. עברנו ללס פול המדיבה הזאת. כן. שחברנו הטוב אלון ביקש שיהיה ניתן לפצל את הפיקאפים ההמבקרים מיהודם וישר מהמפעל בעצם, ששום כוונת משורר לא התכוונה לפצל אותם אי פעם, אז פתחנו את הפיקאפים ופיצלנו אותם בכל זאת, ועכשיו היא מסוגלת לנגן גם במצב המבקר וגם במצב סליט, וזה היה מאוד ממש מגניב, אני רוצה לי להגיד. אהבת? אהבת את הביצוע? אני מאוד אהב. תדע לך שמחר הקטע עם המרטין זה אפילו יותר
זה מוגניב בזה. אז כדאי לך לעזור לי. טוב, זה רק מבטח. איריס, איך היה לך? היה מאוד מאוד מעניין. והגיטרה הזאת, טוב, אני מצביעה, אבל לא רואים את זה. זאת היא ממש מיוחדת. איזה, השחורה או הסלאפ? לא, זאת. שלך. שלך, כן. כן, מבטח. מאוד מיוחדת. אגב, כאילו, אתה יודע, על שני דברים עומד העולם. על הסטראט ועל הלספול. באמת שכן. שתי גיטרות כל כך חייקוניות. מבאמצע כזה, אתה יודע. לא, אבל כאילו, זה באמת שתי הגיטרות. אנחנו קצת פה מוצאים את הטלקסטר מהתמונה, אבל אם היה כאילו רק שתי רגליים לשולחן הזה? האמת שסטראט ולספול. סטראט ולספול. אין שאלה. שתי גיטרות שלבד יצבו כל אחת בצפר אחר. את הפאקינג, את המאה ה-20, כאילו, אתה שואל אותי, כאילו, בעולם של המוזיקה והרוק ו... אז כל אחת סקול אחרת לגמרי, בשני פשוט. כאילו, מה היה עושה הנדריקס? בשיא הרצינות. מה הוא היה עושה? וגילמור, וזה, לא היה לו סטראט, כאילו, מה, הוא היה עושה את זה עם גיטרת נפח? עם ארטשטוק? זה לא היה קורה, אחי. זה פשוט לא היה קורה. חברים, יש לכם משהו להגיד לנו? לשאול שאלות? להעיר הערות? הייתם מדמיין את הנדריקס עם לספול? יש שקל, זו תמונה שתיים כזאת, ועם פליינג וי הוא ניגן תקופה. הוא, שזה, האמת שזה מתאים לו. זה היה, זה היה. פליינג וי, בסוף שלו. ממש בסוף, בשלהי כהונתו, מה שנקרא. הגיטריסט הטוב בכל הזמנים. אוקיי, מתאים. זהו, חברים, נשמח לענות על כל שאלה. אנחנו כאן. פעם בשבועיים, מסורת. אני ושימון עושים שיחות לפני, כדי באמת שהמריבות שלנו יהיו לא על המסך. מה אתה מדבר? סליחה. לא משנה. לא היית אמור להגיד את זה? לילה טוב, חבר'ה. חבר'ה, לילה טוב. שתהיה אחלה שנה אזרחית חדשה. 2023 מתוקה לכולנו. שימון, בוא נפתח דף חדש ל-2023. בסדר? נהיה חברים טובים. נתחיל בזה שתעזור לי מחר עם המרטין. אבל זה עוד לא שנה חדשה. לא משנה, תעשה את האינטרו לשנה החדשה. איריס, שנה טובה. תודה. Happy Novi God, איך יכולים? נגיד, נלך יגיד. Happy Novi God. Happy Novi God, חברים. וזהו, אנחנו כאן לכל שאלה, לכל עניין, לכל עזרה, לכל... תבואו לבקר אותנו. תבואו לבקר. אנחנו מקווים שאנחנו מנהלים את זמנכם. אנחנו מקווים שאתם לא מאמינים שאנחנו באמת רבים. כי זה לגמרי מצחיק. זה לא מצחיק. אוקיי. אני בצחוק, הוא כנראה שלא. זה לא מצחיק. לא עניין של צחוק. הומור הזה זה לא מצחיק. אתה רוצה שנהפוך את זה עכשיו להומור לאבי דאבי, שמתחבק כל שנייה וזה? לא? אין פה הומור. זה אנטי הומור. זה לא. אתה אומר שזה אנטי הומור. זה אנטי של אנטי הומור. זה אנטי של אנטי הומור, אז זה הומור. אם זה אנטי... לא, אתה... נא לטוב, חברים. אם זה מספר זוגי, אם זה מספר זוגי, זה נשאר. אם זה מספר אי-זוגי, אז זה לא הומור. בוא נקפל, נלך הביתה. איזה לחוץ בית הבן אדם הזה. אני בן 44 עם שלושה ילדים. זוב אותי כבר. ואישה שממש מתבאסת שאני לא בבית בשעות האלה. הוא פה, רווק בן 20 ופופציק. עם החברה שלו פה, פה איתו. יניב צודק. אני צריך להוציא את הגימלים, יאללה, לילה טוב.